Parashat Kedoshim, Perek Yud Tet. Vaydaber Adonai el Moshe lemor, daber el kol adat bene Yisrael ve'amarta alehem kedoshim tihyu, ki kadosh ani Adonai Elohechem. Ish imo ve'aviv tirau, et shabetotai tishmoru, ani Adonai Elohechem. Al tifnu el ha'elilim, ve'elohe masecha lo ta'asu lachem, ani Adonai Elohechem. וכי תזבחו זבח של עמים לאדוני, לרצונכם תזבחוהו. ביום זבחכם יאכל, וממוחרת, והנותר עד יום השלישי, באש יישרף. ואם האכול יאכל ביום השלישי, פיגול הוא לא ירצה. ואוכליו עוונו יישא, כי את קודש אדוני חילל, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. ובקוצריכם את קציר ארציכם, לא תכלה פאת שדך לקצור, ולקט קצירך לא תלקט, וכרמך לא תעולל, ופרת כרמך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני אדוני אלוהיכם. לא תגנובו, ולא תכחשו, ולא תשקרו איש בעמיתו. ולא תשבעו בשמי לשקר, וחיללת את שם אלוהיך, אני אדוני. לא תעשוק את רעך ולא תגזול, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. לא תקלל חרש, ולפני עיוור לא תיתן מכשול, ויראת מאלוהיך, אני אדוני. לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל, ולא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך, אני אדוני. לא תשנא את אחיך בלבדך, הוכיח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. את חוקותי תשמורו, בהמתך לא תרביע כלאיים, שדך לא תזרע כלאיים, ובגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך. ואיש כי ישכב את אישה שכבת זרע, והיא שפחה נחרפת לאיש, והופדה לא נפדעת, או חופשה לא ניתן לה, ביקורת תהיה, לא יומתו כי לא חופשה. והביא את אשמו לאדוני אל פתח אוהל מועד אל אשם, וכיפר עליו הכהן באל האשם לפני אדוני על חטאתו אשר חטא, ונסלח לו מחטאתו אשר חטא. וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, וערלתם עורלתו את פריו, 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל, ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים לאדוני. ובשנה החמישית תאכלו את פריו, להוסיף לכם תבואתו, אני אדוני אלוהיכם. לא תאכלו על הדם, לא תנחשו ולא תעוננו, לא תקיפו פאת ראשכם, ולא תשחית את פאת זקנך. וסרט לנפש לא תיתנו בבשרכם, וכתובת קעקע לא תיתנו בכם, אני אדוני. אל תחלל את ביתך להזנותה, ולא תזנה הארץ ומלאה הארץ זימה. את שבתותי תשמורו, ומקדשי תיראו, אני אדוני. אל תפנו אל האובות ואל הידעונים, אל תבקשו לטומאה בהם, אני אדוני אלוהיכם. מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ויראת מאלוהיך, אני אדוני. וכי יגור איתך גר בארציכם, לא תונו אותו, כאזרח מכם יהיה לכם, הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. לא תעשו עוול במשפט, במידה, במשקל ובמסורה. מוזני צדק, אבני צדק, אפת צדק, והין צדק יהיה לכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי, ועשיתם אותם, אני אדוני.